יום החתונה, יום בלתי נשכח כזה שקורה פעם אחת בחיים, או פעמיים, או 7. ליה אברמוביץ' יצאה בעקבות המתחתנים הסדרתיים, אלו שבכל פעם מתחתנים מחדש ובטוחים שהפעם, אבל הפעם, זה הפעם. יאללה, ידיים. בואו, לא כולנו. כולנו, נו. כולם הולכים ביחד, ניר? יאללה, מה שווה? בטח כולם. יאללה. אורלי ומוטי צועדים אל החופה. עוד מעט יישבר הכוס, טקס הנישואים יושלם. הרי את מקודשת לי, ולא רק היום, את מקודשת לי כל הזמן, בכל מקום. הזוג הטרי והמאוהב יחיה באושר ובאושר, לפחות עד עצם היום הזה. לימוד שמירות, לא צריך ניסיונות. כן, מוטי ואורלי כבר מכירים את הריטואל, וגם ההורים. אנחנו הגענו לחגוג את החתונה השלישית של מוטי, וגם בחתונות הקודמות שמחנו מאוד. גם בחתונות הראשונות זה היה נראה נכון, ומסתבר שזה לא היה. פה זה נראה לי נכון מאוד. הפעם הוא הולך לשחק אותה, וזה הצ'ק האחרון. הצ'ק האחרון, די. אי אפשר, אנחנו נותנים צ'ק דחוי כבר לזה. אנחנו ניסינו לדבר איתו, אבל תשמעי, היום בגיל אחד בחורצ'יק ב-40. קובי, זה לא קשור בכלל. אנחנו לא קובעים. לא קובעים, זהו, לא קובעים. סליחה, זה לא אכזבה בשבילנו, אם טוב לו וזו הדרך שלו. אנחנו רוצים שהוא יהיה מאושר. ואמא יודעת, יום החתונה הרי הוא היום המאושר בחיים, אז למה לא 3, 4, ואם אפשר אפילו 7 ימים מאושרים?